אקו-ארט ערבה, חולות נודדים עם עוצרת האקו-ארט בוסמת נירעון. בוקר טוב בוסמת. בוקר טוב, מה שמח? בסדר גמור, אז אנחנו מתעתדים לאירוע הזה שיתקיים בשבוע הבא, בסוף השבוע הבא, בין ה-18 ל-20 בחודש. ואנחנו בעצם פה מדברים על דברים שמתרחשים בתוך הטבע שלנו. אז בואי ספרי לנו קצת על מה שעומד להיות בעניין הזה. נהדר, טוב. אולי קצת נתחיל, יש לנו ככה סמיכות על מה שקרה בכלל עם האסון. נכון, האסון האקולוגי שפקד אותנו בערבה. נכון. וזה רק מראה לנו כמה הטבע הוא פתאום הוא משמעותי, יפה וחזק, עומד לידינו ולא כל כך שמים לב אליו לפעמים. כן, אנחנו, איך אומרים, רואים את אשר אנחנו מתנהלים איתו ביום יום, וככה אנחנו מזמנים פה בסוף שבוע של חנוכה עם ניסים, אולי גם לגלות את הנס של הטבע, לתת לו באמת את הדגשים האנושיים והמוסריים, שזה בעצם מה שהאקו-ארט ערבה מנסה, איך אומרים, להוביל לתשומת לב חדשה, להעמקות חדשות במה שקורה מסביבנו. כן. ולמעשה אנחנו גם הזמנו לזה אומן בינלאומי מדהים שעושה צבעים יפהפיים, מתעתעים את הדמיון עם חול, עם אדמה, עם החומר הכי בסיסי והכי אישי. זמין שיש לנו פה. נכון. אז זה למעשה כבר, ויתרה לכך זה שגם הציבור שמגיע הוא יוזמן גם להשתתף וגם להצטלם, וזה בעצם מתחיל מה שנקרא גם להיות משהו שהאדם עצמו מנחיל ומנציח את עצמו ביצירה עצמה. כן, וכל זה מתרחש בדיוק איפה? זה מתרחש למעשה בספיר. כן. בפארק ספיר, סליחה לי קצת. ולמעשה זה מתחיל ביום שישי, במקביל עם דגשים לכיוון יום שבת. אוקיי. זאת אומרת, יש לנו כמה וכמה פעילויות שמתקיימות בד בבד, ביחד גם עם התיאטרון החזותי של ירושלים, שגם יעלו וידאו ארטים וגם יעלו פרפורמנס, וכל למעשה הסוף שבוע הזה ילווה גם באומנים היוצרים מהערבה, שגם הם למעשה מתעסקים בנושא התיאורטי על פניו של אדמה. הם עושים תערוכה של גבולות. ובנוסף לכל זה גם אנחנו נעבוד עם שקיות ניילון. אנחנו לקראת מה שנקרא רצון להעלות את ההבנה בנושא הנוסף שקשור לכל הסביבה המקיימת שזה מחזור. כן. וגם שם אנחנו מזמינים את הציבור לבוא, להביא שקיות, אנחנו נבנה מיצגי פרחים יפהפיים שיהיו עשויים משקיות ניילון, וזה למעשה ברית שהחלה מהערבה התיכונה יחד עם עיריית רמת גן, וזה יעלה אחרי זה הלאה. וכל זה למעשה התחיל שם, בין החולות לבין היופי הפרי הזה שמתרחש בערבה. יפה, אז אנחנו נזמין גם את האילתים לקחת חלק, להיות קול קורא לחיזוק ערכי הגנת הסביבה דרך האומנות בערבה התיכונה כמובן, ואתם מוזמנים להיות חלק מהאנשים שיבואו לראות, להתרשם. אני מבינה שיש שם גם יריד עיקרים וסיורי שקיעה ועוד מלא אירועים יפים לכל המשפחה. בהחלט. יש לזה איזשהו אתר שאפשר להיכנס, לראות מה בדיוק, איפה, כמה זמן, איזה שעות? יש אתר הכי קל, אני אומר, שאף אחד לא, איך אומרים עכשיו, יתחיל לרשום מהר, כן. אקו-ארט ערבה, והם כבר מגיעים אלינו. יפה, אז הקישו אקו-ארט ערבה, ואתם מגיעים אל האתר שבו יסבירו לכם, יספרו לכם, ותוכלו לקחת חלק באמת באירוע מיוחד במינו. בוסמת? אני רק אומר מילה ברשותך, כן. לתערוכה הזאת, גם של האומנים, קראנו גבולות, ואנחנו מזמנים את הציבור הרחב לחוות חוויות שלמעשה אין להם גבולות. וכאן כל הרעיון של האקו-ארט, שהוא מדבר על אומנות גלובלית, ולכן גם הרצון שלנו בהזמנת כלל האנשים. יפה, אז אנחנו, כמו שאמרנו, אומנים פורצי גבולות,
שוברים מוסכמות, מייצרים אומנות אחרת, חיה, בועטת. אתם מוזמנים לראות את זה ולהיות חלק מזה. בסמת ניר-און, נוצרת אקו-ארט ערבה, תודה רבה לך שהיית איתנו הבוקר הזה, ואנחנו נשמח לבוא להיות אורחים שלכם. נהדרים אתם, תודה לכם. להתראות, ביי ביי. להתראות.